datami dala motami ano ano ano. יום לפני כ"ט בנובמבר עליתי לרמות נפתלי. הגדוד השלישי ישב בהר כנען ובאיילת השחר. הייתה לשון כזאת של קיבוצים, שזה היה ישראל של בהתהוות. אנחנו במלחמה. יש לי מכתב שכתבתי להורים שלי אחרי ליל כ"ט בנובמבר. Resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstain. שלום יקרים, אתה ודאי האור רב ברחובות, הבתים מוארים והפנים קורנות. הוחלט על הקמת מדינה יהודית. כאן אין אור רב. אני כותב לאור מנורת נפט. אף הרחובות אינם מוארים, כי אין כאן רחובות. הפנים אף הן מודאגות מה ילד יום. ניסו לערוך כאן מסיבה. אני שומע את הקולות מחדר האוכל. אולם שמחתי אינה שלמה. העיתונים כותבים על מדינה יהודית, ואני רואה את חבלי לידתה הקשים, את איסורי הקמתה. אני נמצא בגליל העליון ברמות נפתלי, 4 קילומטר מגבול הלבנון. חברים עוסקים בשגרת יומם, אולם הדריכות והקרונות גדולה. אני מרוצה ומלא סיפוק. כתפיי נושאות בעול. אני בקו הראשון. תודה תמיד, תודה תמיד, אנו אנו אנו.